טוב, ברשותכם אנחנו מקליטים. אה, השיעור הוא שיעור די יסודי וחבל שלא משתתפים בו יותר מדי כל התלמידים שאיתנו. אה, דקה, בואו נתחיל. אה, בואו נתחיל מהבייסיק. המשנה הראשונה של הפרק, המשנה הראשונה של המסכת, מדברת על כל כינויי נדרים כנדרים, כלומר, למרות שכתוב בתורה שצריך לבטא בשפתיים, כלומר צריך לומר, ואנחנו נלמד את זה יותר מאוחר, שנדר בעל פה, נדר במחשבה לא מספיק, אלא צריך לבטא בשפתיים, אבל אומרת לנו המשנה הראשונה שאם הוא אומר את זה לא במילים שלמות אלא בכינויים, כלומר לא ממש במילה של הרי זה אסור, הרי דבר זה אסור עליי כקורבן, אלא הוא אומר דברים כמו במקום קורבן, הוא אומר קונם, קונח, קונס, זה נקרא כינויים, ואומרת לנו המשנה שכל כינויי נדרים כנדרים, שזה גם נחשב כדיבור. יותר מזה אמרה לנו המשנה, או המשנה לא אמרה, אנחנו אמרנו שנכניס את זה לתוך הלשון של המשנה, שגם ידות נדרים כנדרים, כלומר גם ידות של נדרים, גם הם נחשבים כנדרים. מה הם ידות? שלום יוסי, מה הם ידות? זה כמו ידית של הספל, ברגע שאני מרים את הידית, אמנם לא הרמתי את הספל, אבל עם הידית אני מרים את הספל. אותו דבר, גם ידות נדרים, כלומר, כאשר המילים שלו אינן מבטאות את הרי דבר זה אסור עליי כקורבן, אלא אני מבין מתוך דבריו, ודבריו הם לא מושלמים, אני יכול להשלים את דבריו, ואנחנו נדבר על זה יותר היום, אז גם זה נחשב כנדר. וזה מתוך גזירת הכתוב, ראינו שזה לומדים את זה בעיקר מההיקש של נדרים לנזירות, ובנזיר כתוב נזיר להזיר, המלשון היתרה הזאת אנחנו לומדים שידות נזירות כנזירות, ואנחנו מקישים את הנדרים לנזירות, שגם ידות נדרים כנדרים. עד כאן הכל טוב. אז עכשיו המשנה הראשונה בדף ב' עמוד א' נותנת לנו מספר דוגמאות, והמשנה אומרת כך: האומר לחברו מודרני ממך, מופרשני ממך, מורחקני ממך, שאני אוכל לך, שאני תואם לך, אסור. כלומר, האדם יכול לומר מודרני ממך, למרות שהוא לא אמר שום לשון איסור, אבל הוא אמר מודרני ממך שאני אוכל לך, או מופרשני ממך שאני תואם לך, אז הוא אסור. בא שמואל, וזה היה לנו בדף ה' עמוד א', בא שמואל וזורק לנו פצצה. אומר, כשאתה קורא את המשנה, שכתוב שם את הדוגמאות שנותנת לנו המשנה, שמודרני ממך, מופרשני ממך, שאני אוכל לך, אסור, זה רק אם הוא אמר שניהם ביחד, מודרני ממך, שאני אוכל לך. אבל אם הוא אמר רק מודרני ממך, הוא לא אסור. הגמרא, בשיעורים הקודמים, הגמרא מאוד התחבטה לומר מדוע אין בזה איסור כאשר הוא אמר מודרני ממך. אבל אחרי שהגמרא אמרה את מה שאמרה, התירוץ האחרון של הגמרא, וכך זה נמסק, ואנחנו נסתכל רגע, נתחיל בדף ה' עמוד א', אלא הכי יתבר, 7 שורות מלמטה, דף ה' עמוד א', רק בשביל להתחיל ולהיכנס אלא הכי יתבר. תמה דאמר שאני אוכל לך ושאני תואם לך הוא דאסור, אבל אמר מודרני ממך, רק מודרני ממך, לא משמע דאמר אסור. למה? מה תמה? מודר אני ממך, לא משתעינה בעדך משמע. אם הוא אמר רק מודר אני ממך, משמע, במפורש, אני לא אהיה במחיצתך. כלומר, צ'ילבה, אני ברוגז איתך, לא רוצה להיות מופרשני ממך, זה לא אבין עמך משא ומתן, אני איתך עסקים לא עושה, אבל זה לא אומר שאתה נאסר עליי בהנאה, או שאני אסור עליך בהנאה, או מרוחקני ממך, זה לא קיימנה בדלת אמות אידך משמע.
כשאני אומר מורחקה לי ממך, אל תתקרב אליי בכלל. ולכן כשאני אומר אל תתקרב אליי, לזה אולי התכוונתי. עכשיו, הגמרא בלשון, בנוסח שלנו, היא מדברת על כך, דלא קאינה בדלת אמות נידח משמע. האם באמת המשמעות היא כזאת, או המשמעות אולי היא כזאת? ועל זה, על זה אנחנו נדבר. אז בואו נראה רגע, נתחיל עם הר"ן. הר"ן במקום, תסתכלו, אלך אחי יתמר, תסתכלו בשורה האחרונה של עמוד א', כלומר, לעולם כדאמרינן מעיקרא דכי לא אמר שאוכל לך מותר, ותמה משום דלא משמע דאמר אסור, דאבל לידיים שאינן מוכיחות. כלומר, זה לא ברור לנו שלכך הוא התכוון, ולכן ידיים שאינן מוכיחות לא אביא ידיים. דדילמה, אולי, אומר הר"ן, גילה מודרני עמך דלא משתעינה בעדך משמע, ואפילו בדיבור הנמי לא מצר. אומר בלשון הראשון של הר"ן, אז מה משמע? כשהוא אומר מודרני עמך, ואומרת לנו הגמרא שמשמע מזה שאני לא אהיה במחיצתך. לא יהיה במחיצתך, אז באמת אסור לי להיות במחיצתו, או שאנחנו אומרים שכיוון אין למשמעות הדיבור לא ככה ולא ככה, ולכן יהיה אסור לגמרי. בלשון הראשון של הר"ן, בואו נקרא את זה עוד פעם, אומר, ולא בידיים, ודילמה מודרני עמך ולא משתעינה בעדך משמע. אז אם כך, אולי באמת יהיה אסור לו לדבר. אומר הר"ן, אפילו בדיבור הנמי לא מצר. למה? כי לא יבין אי להנאה התכוון. האם כשהוא אומר מודרני עמך אז אני אסור בהנאה, או לדיבור התכוון. ולכל חוד אחד מהאפשרויות האלה הוא עדיין ידיים שאינן מוכיחות. וכיוון דתמא דשמואל, ואנחנו נראה אחר כך ששמואל סובר שידיים שאין מוכיחות לא הרי ידיים, ליקה למצווה חלה מברייתא, ולכן לא קשה לנו ברייתא דקמא, ואז זה פירוש ראשון בר"ן. אותי. כן. הבן אדם קיים לפנינו, נשאל אותו מה התכוונת, או שהוא לא צריך אפילו לשאול אותו, הוא התכוון והוא יודע למה הוא התכוון. הוא התכוון שלא יהיה במחיצתו, או שלא יאכל ולא אוכלה. הוא זה שנדר, אז הוא יודע למה הוא התכוון. השאלה הזאת, אם אתה זוכר, לפני שבועיים הבאנו את השמן נדרים, אולי נזכיר אותו אחר כך עוד פעם. אמרנו, האם באמת אפשר לשאול אותו? והאם מה שהוא אומר, באמת זה יחייב אותו? אני אתחיל, אולי אקדים את המאוחר, ואני אומר, אם אני אומר שאני צריך שהלשון תהיה ברורה, לא מעניין אותי מה הוא חשב. אם דיברנו קודם, במשפט, לפני כמה דקות, אמרנו שבמחשבה אני לא יכול לעשות נדר, אלא צריך לבטא בשפתיים. אז אם ביטוי השפתיים שלי הוא לא ברור, אז לא מעניין אותי לשאול אותו. מה התכוונת? כיוון שמה שהתכוונת זה במחשבה. מה אמרת? אני רוצה לדעת מה אמרת. אז הלשון הראשון של הר"ן אומרת שבשניהם יהיה מותר. נכון? לשון השני אומר, והיא כמאן דאמר, תסתכלו יותר דרומה בר"ן, והיא כמאן דאמר דמודרני עמך אפילו לשמואל אסור להשתהות בעדי, ובפרישני יהיה אסור לו משא ומתן בעדי, ומחקני למיקה מדל לעמוד דילי, והיינו אסור דברייתא. כלומר, הלשון השני אומר, כשאני קורא את הגמרא ואני אומר מודר אני ממך לא משתעינה בעדך, משמע מתוך דבריו. כלומר, כאשר אני אומר מודרני ממך, המשמעות של דבריו היא אני לא אהיה בכלל למחיצתך, אני אברוגז איתך בלשון שלנו, בסדר? לכן נכון, הוא לא יהיה אסור, ולכן זה החידוש של שמואל, הוא לא יהיה אסור בהנאה,
הוא לא יהיה מודר הנאה אחד ממנו, אבל כוונת דבריו הייתה שהוא יהיה אסור להיות במחיצתו, או שלא יעשה איתו משא ומתן. זה שני הלשונות של הר"ן. עכשיו, אם אנחנו נסתכל ברמב"ם, ואולי אני אביא את הרמב"ם לפניכם, יש. כמו שאתם רואים, הרמב"ם בפרק א' בהלכות נדרים, הלכה כ"ג, האומר לחברו, מאוד מאוד תמוה בלשון שלו. האומר לחברו, מודר אני ממך, משמע דבר זה שלא ידבר עמו. מופרש אני ממך, משמעו שלא יישא וייתן עמו. מרוחק אני ממך, משמעו שלא יישב בארבע אמותיו. הרמב"ם לא אומר מה אסור ומה מותר, אלא הרמב"ם אומר בלשון מאוד שונה ומשונה, משמע. אז נכון שזו הגרסה כנראה של הרמב"ם בגמרא, שמודר אני ממך לא ישתעינה בעליו, כלומר שלא ידבר איתו, אבל הרמב"ם לא אומר אסור לדבר איתו. תסתכלו בהלכה הקודמת. בהיכל שאוכל לך, היכל שאוכל לך, לא היכל שאוכל לך, אסור. אז הרמב"ם מאוד מדייק בדבריו, והרמב"ם אומר, הלשון הזאת היא לשון של איסור. לא רק שהיא לשון של איסור, לא רק משמע מתוך דבריו, אלא באמת מה ההלכה. אז ההלכה אומרת שאסור לאכול. זה אומר בהלכה כ"ב. בהלכה כ"ג הוא לא אומר שלא ידבר עמו, אלא שלא ידבר עמו משמע. לשון קצת על פניו היא משונה, אבל בואו נסתכל. כשאני מסתכל על אני צריך לצאת ולחזור. אם אני מסתכל על הטור, בסדר? הטור בסימן, הטור יודע, הלכות נדרים, סימן רי"ו, אומר, ידות נדרים כנדרים, והוא שיהיו מוכיחות קצת על הנדר, כיצד? האומר לחברו, מודרני ממך שאני אוכל לך, בואו נלך לעמוד, אתם לא רואים את זה. לא, לא רואים. לא רואים. אז דקה, אני אעשה שנוכל לראות. אנחנו רואים את הקולות. רגע, אני רוצה שתראו. אני רוצה שתראו. טוב, אתם צריכים לראות, זה לא שאני רק רוצה. בינתיים רואים את הקולות. לא, לא. הנה, יופי, עכשיו אתם רואים. ידות נדרים כנדרים, אומר הטור, ידות נדרים כנדרים, אתם תסלחו לי, לא תסלחו לי, כיוון שבשבוע שעבר לא היה לנו שיעור, יכולתי להיכנס לראשונים ולאחרונים, ומה שאני מנסה בשיעור הזה, אולי להראות לא רק את שיטות הראשונים ואת המחלוקות של הראשונים, אלא בסופו של דבר להבין ללמוד גמרא על הסדר, כלומר ללמוד גמרא איך זה נפסק להלכה בראשונים ואיך אנחנו נראה שהראשונים מבינים את הגמרא. אז בואו נלך לפי הסדר. אז ראינו את הרמב"ם, אמרנו ברמב"ם שהלשון קצת תמוה, אבל בואו נסתכל רגע בטור. הטור אומר ידות נדרים כנדרים, והוא שיהיו מוכיחות קצת על הנדר. כיצד? האומר לחברו מודרני ממך שאני אוכל לך, או מפושני ממך שאני אוכל לך, מורחני ממך שאני אוכל לך, אסור לאכול עמו. אבל אם אומר שאני אוכל לך לבד, או שאמר מודרני ממך ומפושני ממך ומורחני ממך, ולא סיים דבריו שאני אוכל לך, אינו כלום. ומותר לאכול עמו ולדבר עמו ולישא וליתן עמו ולעמוד לדלת אמותיו. כלומר, כיוון שיש לנו ספק, אז אני אומר, אז בכלל זה לא רק שלא אסור בהנאה, לא רק שלא אסור באכילה, אלא גם לא אסור לעמוד באמותיו, לא אסור גם לדבר איתו, אין שום דבר.
אומר הטור, אבל הרמב"ם כתב, אומר לחברו, מודר ממך, משמע שלא ידבר עמו, מופרשה ממך, משמע שלא יישא וייתן עמו, מורקע ממך שלא יעמוד בדלת אמותיו. כלומר, הטור מבין את הרמב"ם, שהרמב"ם חולק עליו, והרמב"ם אומר שכשהוא אומר מופרשה ממך, מודרה ממך, אז באמת יש שם איסור. מה האיסור? את כוונת דבריו, וזה הלשון של הגמרא, משמע. ואומר הטור שהוא היה הרי הבן של הראש, ואבי, ואדוני אבי, הראש זה כתב כסברה ראשונה. במה המחלוקת שלהם? אומר, מבאר מיד הבית יוסף במקום, אומר לחברו מודרני ממך ופרושני ממך, הוא מביא לנו את כל הגמרא, ואז לכתב הראש, ההד אמרינן מודר אני ממך דלא משתעינה בעדך משמע, וכיוון דמספקא לן היא לאיסור הנאה כאמר, או להנח מילי לפרישתא, אם כך אינו אוסר לא בזה ולא בזה. אומר הטור, אני הולך לפי השיטה של אבא שלי, של הראש, והראש אמר, כיוון שיש לנו ספק, וכיוון שהוא גורס בלשון ודילמה, משמע, כלומר זה ספק, ולכן אינו אוסר לא בזה ולא בזה. ואין הלשון מוכיח לזה יותר מלזה, והאבל לטרווה ידיים שהן מוכיחות. והרי שמואל כסבר, שמואל זה לא אבן ידיים שהן לא מוכיחות, כלומר אין לי ברור מוחלט של הדבר שזה כך, אז אני אומר, ידיים שאינן מוכיחות הן לא אבן ידיים. למה שלא נגיד, הרי נדר זה דאורייתא ואיסור ספק, אתה שואל את זה, ודיברנו על זה גם על זה לפני שבועיים בשלמי נדרים, ועל זה אנחנו נדבר יותר מאוחר. ואם תאמר, שואל הבית יוסף, אם תאמר, כיוון שלא מצר, עד אמר מודרני ממך שאני אוכל לך, מה עם מקרה יד? למה זה בכלל נחשב כיד? הרי עכשיו, אם אני צריך שזה יהיה 100% מובן, אז זה לא נקרא יד, זה הנדר. כתב הרד, דתמא משום דלא מעסיק בדיבורי למימר כקורבן, כיוון שהוא לא אמר את כל המילים כקורבן. הוא גם לא אמר גם קונם, שהוא הכינוי. אינמי דלא אמר אסור בהדיא, הוא לא אמר את המילה אסור. בסדר? אז הוא עדיין יד, אבל זה ידיים שאינן נוכחות, ושמואל סובר שידיים שאינן נוכחות לא אביא ידיים. במה המחלוקת שלהם? אז מסביר לנו את זה הבח במקום, תסתכלו, שהמחלוקת היא איך אני גורס בגמרא. האם אני על הראש פירש דהריקה אמר תלמודה, אלא הכי יתבר דשמואל, תמא דאמר שאני אוכל לך הוא דאסור, אבל אמר מודרני ממך מותר, דבל הידיים שאין מוכיחות, דדילמה, הראש גורס דדילמה, ואנחנו תכף נראה את הראש בפנים, דדילמה מודרני ממך זה לא משתעין על בעדך כאמר, ואינו אסור לא בזה ולא בזה. למה? כיוון שהגרסה של הראש, אומר הבא, הגרסה של הראש בגמרא היא המילה דילמה. ותנא דברייתא דתנא, הרי זה אסור, ספירא לידיים שאין מוכיחות אבי ידיים, ושמואל דייק מתאים זה לא אבי ידיים. לדברי הראש, דגריס בגמרא דילמה, מודרני ממך ולא משתעין בעדך, וכן פירש על ר"ן. אבל הרמב"ם, הגרסה שלו לא היה גורס דילמה. וכגרסת ספרים שלנו, כמו הגמרא שלנו, הגמרא אומרת משמע, אז הרמב"ם מדגיש, ולכן גם ששאלנו מה הלשון של הרמב"ם מדגיש שהגרסה בגמרא, וכך צריך לומר שזה משמע, ואם זה משמע, לכן פוסק הרמב"ם, וכך מבין אותו הטור, למרות שהוא חולק עליו, מבין אותו שהוא אומר מודרני ממך, מופרשני ממך, אסור לו לדבר איתו. במאמר מוסגר, מה זה נקרא אסור לו לדבר איתו? ובואו נזכר רגע אחורה, שאני אעשה מעשה או שאני לא אעשה מעשה, אין נדר כזה. זה נקרא שבועה, נכון? נדר הוא חפצה. נכון? כשאנחנו מדברים על חפצה וגברא, אמרנו שבשבועה, השבועה היא גברא, כלומר אני אוסר את עצמי לעשות דבר או
מחייב את עצמי לעשות דבר, ואילו נדר הוא עניין של חפצה. אז מה החפצה בשלא לא השתעינה בעדך, שאני לא אדבר איתך? כנראה שהוא אומר בכל זאת, זה צריך הרי לחול על משהו, אז זה חל על השפתיים, אבל גם זה די קשה, אז בואו נסכם. יש לנו את הרמב"ם, שבהתחלה אמרנו שהלשון שלו קצת קשה, אבל, ויש לנו כנגד זה את הטור שהולך בשיטת אביו הראש, ואומר שבמקרה כזה הוא בכלל לא, הוא לא אסור לא בזה ולא בזה. מדוע? כיוון שהלשון לא משמע לא כך ולא כך. והרמב"ם חולק, והרמב"ם אומר שכן יהיה אסור בלדבר איתו. איך יהיה אסור? כיוון שהוא שם נדר על הפה שלו, על החפצה של הפה שלו, שלא ידבר. בסדר. כשאני מסתכל על השולחן ערוך, הנה, הנה. אז אם אני מסתכל על השולחן ערוך, הוא כמובן, השולחן ערוך לרוב הולך בשיטת הרמב"ם, והשולחן ערוך מביא את זה כבר בלשון שאנחנו רצינו לראות. אבל אם אומר שאיני אוכל לך לבד ולא מודרני ממך לא אביא יד, היא אמרה מודרני ממך, מוחשני ממך, מוחקני ממך, ולא סיים דבריו שאיני אוכל לך, אז מודרני ממך אסור לדבר עמו, זו שיטת הרמב"ם, ומפרשני ממך אסור לשאת ולתת עמו, ומחני ממך אסור לעמוד בדלת אבותיו. כלומר, השולחן ערוך לא הולך בעקבות הטור, שהולך בעקבות אביו הראש, אלא אומר, ויש אומרים, בסדר, אז זה הרמב"ם. השולחן ערוך פוסק וכך נפסק שהוא הולך לפי הרמב"ם, שבמקרה שהוא אומר דבר שהוא איננו ברור, אז אני אומר, אז אני לוקח את המינימום, או לוקח כנראה שלזה, לא שאני לוקח את המינימום, אני לוקח שכנראה לזה הוא התכוון. ואז תשאל אותי למוישה, מה ששאלנו לפני שבועיים, הרי בנדרים הלך אחר המחמיר. בסדר? אז זו הייתה השאלה ששאל בנדורי, ואולי אנחנו נחזור לזה אחר כך, אבל הרמב"ם ובעקבותיו השולחן ערוך מביא שזה המשמעות של דבריו. שזו המשמעות של דבריו, שאני אומר מודרני ממך, והוא לא אמר שאני אוכל לך או שאני נהנה ממך, אז הכוונה שלו הייתה בבירור שהוא מתכוון שאני לא אהיה בארבע אמותיך, ושאני לא אדבר איתך, ושאני לא אעשה איתך משא ומתן. זה הרמב"ם. עכשיו, שאני הולך רגע בחזרה לגמרא שלנו, ואם אנחנו נלך לגמרא שלנו, א', יש לכם את זה בגמרא, אבל בואו נשים את זה יותר גדול עליו. טוב, בואו נסתכל רגע בגמרא שלנו. הנה, יש. עוד פעם. רואים כולם? כן. תעשו לי ככה עם היד, כן. רואים? כן. יופי. אז כשאני מסתכל על הראש, אומר, עוד פעם, הרי הבאנו את הטור, והטור אומר בשם אדוני אבי הראש, אז בואו נראה את הראש בפנים. אומר הראש כך, האם כאשר הוא אומר, אמר מודרני ממך לא משמע דאמר אסור, הייתה מדהים מה מודרני ממך ולא משתעין בעדך, ואינו אוסר עצמו מעלתו עד שיאמר גם שאני אוכל לך. אומר הראש, וכאן המקור של הראש, זאת אומרת זה הראש עצמו, וגם לדבר עמו מותר. למה? שאינו מוכיח לזה יותר מלזה, ולא יד כלל. למה זה לא יד? אומר הראש, כיוון שזה לא מוכיח.
אבל אין לפרש, כמו שראינו שהרמב"ם מפרש, שלדבר עמו אסור. למה? אומר הראש, זה יותר הווה מוכיח להיות לאסור דיבור מלאסור הנאה. בת הרכי אמר לרב פאפא לאביי עדים לימה כסבר שמואל ידיים שהן מוכיחות להביא ידיים. פירוש, כלומר, מזה שרב פאפא מוכיח ששמואל סובר שידיים שהן מוכיחות לא הביא ידיים, אבל אם הוא היה אומר שידיים שהן מוכיחות הביא ידיים, עוד פעם, אם ידיים שהן מוכיחות הביא ידיים, אז היה באמת איסור הנאה. אז אני שואל למה הוא התכוון. בואו נתרכז רגע. כשאני שואל למה הוא התכוון, הבן אדם אמר מודרני ממך, האם הוא התכוון לאסור אכילה או הנאה, או שהוא התכוון שאני לא אדבר איתך? אז מה משמע מתוך דבריו? אומר הראש, מוכרחים לומר שמשמע מתוך דבריו שהוא אסר הנאה. אבל מה? בשביל להיות נדר זה יד שאינו מוכיח. וכיוון ששמואל סובר שיד שלא מוכיח לא הרי ידיים, לכן הוא לא יהיה אסור בהנאה. אבל אם זה ידיים שהן מוכיחות הווה ידיים, אז אנחנו אומרים שמה? שיהיה אסור בהנאה, נכון? עוד פעם, כל הסיבה שאנחנו אומרים שהוא לא יהיה אסור בהנאה כיוון שידיים שהן מוכיחות לא הווה ידיים. אבל אם הם היו הווה ידיים, אז מה משמע בתוך דבריו? שהוא אסור בהנאה. כלומר, המשמעות של דבריו היא באמת שהוא אסור בהנאה, אבל כל הסיבה שאני לא אוסר אותו בהנאה, כיוון שיכול להיות שהוא אסר את עצמו רק בדיבור. אבל משמע מתוך דבריו שהוא אסר את עצמו בהנאה, כיוון שיותר משמע שהוא אסר את עצמו בהנאה, מה שהוא אסר את עצמו בדיבור. זה אני לא מבין למה הראש אומר שבהנאה זה יותר ברור מאשר דיבור. אז בואו נקרא אותו בפנים, ואז אני רוצה שתבינו. אומר, וגם לדבר איתו מותר, שאינו מוכיח לזה יותר מלזה ולא ביד. אבל אין לפרש, ולדבר עמו אסור, ויותר ומוכיח לאסור דיבור מלאסור הנאה. בת הרכי אמר לרב פאפא לאביי המה כסבר שמואל ידיים שהן מוכיחות להביא ידיים. פירוש, מי דלא אסר במודרני ממך איסור הנאה, מכלל דלבן דבר הביא ידיים אסור בהנאה ומותר לדבר. עלמא יותר הביא הוכחה לאסור הנאה מלאסור דיבור. אם יש לנו מחלוקת עם ידיים שאינן מוכיחות הווה ידיים או לא הווה ידיים, ובמקרה של הווה ידיים אז זה אסור בהנאה, אבל במקרה של לא הווה ידיים הוא לא אסור בהנאה, משמע שמתוך דבריו, אם אני אשאל בן אדם מהרחוב, ברוב המקרים יאמרו לי שהוא התכוון לאסור בהנאה. כיוון שאחרת, אם אנחנו אומרים שידיים שהן מוכיחות הווה ידיים, אז מה היה צריך להיות אסור? אסור בכלל? מה? אני אגיד שאסור בכלל. לא לאכול ולא ליהנות ולא... עוד פעם, זה אסור בכלל. הוא התכוון כנראה שאסור בהנאה. אז... לא, אולי גם לא להיות 400 איתו. אני רוצה להבין בראש של רב מוישה, בראש שלכם, זה עניין של רוב? הרי ההלכה של הולכים אחרי הרוב היא נכונה בכל התורה כולה, נכון? אני יכול אחר כך בחייבי כריתות או בכל, אני יכול לתלות בן אדם, לסקול בן אדם על סמך הרוב, נכון? אולי לא הולכים המון אחר הרוב בגלל שזה דגל מוחזק, אבל לא ניכנס לזה, אבל ברור שהולכים אחרי הרוב, התורה אומרת אחרי רבים להטות, נכון? אז אם הרוב אומר לי
שכשהוא אומר מודרני ממך, זה לא מוכיח לגמרי, אבל כנראה לזה הוא התכוון. עובדה היא שכשאני אומר ידיים שהן מוכיחות הווה ידיים, אז הוא יהיה באמת אסור בהנאה. אז משמע שהרוב אומר לי שלזה הוא התכוון. נכון? אז למה בכל זאת אני אומר שלפי שמואל, שידיים שהן מוכיחות לו הווה ידיים, הוא לא אסור בהנאה? כיוון שיכול להיות, יש סיכוי קטן שאולי מתכוון לא מדבר איתך. אבל הסיכוי הוא סיכוי קטן. ואז אני אשאל, אז מה אם הוא סיכוי קטן? ולפי מה אני... 60% נגד 40%, 80% נגד 20%, איך... יש לי דין שהולכים אחרי הרוב. אז למה בנדרים אני צריך שיהיה לי מוכיח ידיים שמוכיחות, כלומר ב100%? לזה הכוונה? כן. לפני כמה דקות שאלתי, בוא נשאל אותו למה הוא מתכוון. אמרת לי שכוונה לא זה. אז פה הרוב נלך אחרי מה שהרוב חושב מה הוא התכוון? זה הלשון שלו. זה הלשון שלו. זאת אומרת, לא הרוב יאמר לי. אז אומר הראש, אולי, אומר הראש, שאני לא הולך אחרי, בכלל אני לא הולך אחרי הרוב. למה? אני צריך שיהיה לי ודאי. אבל אם אני אסתכל בגמרא, בר"ן, בואו נחזור בחזרה על הר"ן שאנחנו קראנו אותו קודם, בעמוד ב', דדילמה מודרני ממך, נכון, ידיים שאין מוכיחות ולא אבי ידיים, דדילמה מודרני ממך שלא משתנה, דילמה, אחרי הוא גורס דילמה משמע, ואפילו בדיבור אדם היא לא מיצר. למה? זה לא ידין אני להנאה מתכוון או לדיבור התכוון. ולכל חד וחד, בין אם לדיבור ובין להנאה, אבי ידיים שאין מוכיחות. וכיוון דתניא דשמוע משום דקסבה ידיים שאין מוכיחות ואבי ידיים, לכן זה לא אסור בכלל. אני לא מבין. עכשיו, ולפי מאן דאמר שידיים שאין מוכיחות הוון ידיים, אז מה יהיה אסור? ממש מה? של מי שחולק על שמואל וחושב ואומר, אנחנו נראה את זה אחר כך, שזה רבא שאומר שידיים שאין מוכיחות הוון ידיים, אז באמת יהיה אסור. מה יהיה אסור? יהיה אסור בהנאה או יהיה אסור? מה? כמו שהרמב"ם לפי הלשון, הוא אומר מה אסור. לא, אבל הר"ן אומר, למה כיוון שידיים שאין מוכיחות לא הוון ידיים, אז הוא לא אסור לא בזה ולא בזה. אבל אם ידיים שאין מוכיחות הוון ידיים, אז מה הכוונה? אז מה יהיה אסור? יהיה אסור. יהיה אסור בכל. יהיה אסור מה? יהיה אסור בהנאה, נכון? הרי זאת השאלה שלה. הרי אם שמואל אומר שצריך שיאמר גם מודרני ממך שלא אוכל לך, נכון? ורבא שחולק עליו ולא צריך את שניהם. אז זה אומר שגם כאשר הוא אומר מודרני ממך והוא לא אמר שלא אוכל לך, אז גם כן יהיה אסור בהנאה, נכון? הרי זה הדוגמה של המשנה. המשנה אומרת ידיים, מה הדוגמה של ידיים? שמודרני ממך שלא אוכל לך. האם צריך את שניהם או לא צריך את שניהם? אומר שמואל, וזאת השיטה של שמואל שצריך את שניהם, כיוון שאחרת זה ידיים שאינן מוכיחות. ומי שסובר שידיים שאין מוכיחות הווה ידיים, אז גם אם הוא אמר מודרני ממך, גם יהיה אסור בהנאה. וזאת השאלה של הראש. אז צריך להבין את שניהם. אז אם אני מסתכל, ובואו נלך רגע לראשונים, הכי קל לי לפני הפוסקים, לפני הרמב"ם ולפני הטור ולפני השולחן ערוך, יש לנו את הראשונים. אז אם אנחנו נסתכל, רבינו אברהם מן ההר, שנדע, רבינו אברהם מן ההר, מי שיודע, אז לא. רבינו אברהם מן ההר היה בתחילת תקופת הראשונים. כלומר, הוא מאמצע המאה ה-12, באמצע המאה ה-13, הוא נולד במונפליה, בצרפת, בפרובנס,
ב-1250 בערך, ונפטר בתחילת המאה ה-14. עכשיו, רבינו אברהם מנהר, עכשיו, מנהר זה, ההר זה מונפליה, בלשון שלנו, זה ההר, לכן קראו לו רבינו אברהם מנהר. עכשיו, הוא, היה לו את היתרון מאיתנו, כיוון שהיה לו את רש"י על מסכת נדרים. לנו, אין לנו את הרש"י, מה שאנחנו רואים בדברות שלנו רש"י, אנחנו קוראים לזה המפרש, אבל הוא היה לפניו את רבינו שלמה. אתם רואים שהוא בכל דבר ודבר מביא את פירש רבינו שלמה, אז מביא את פירוש רש"י שהיה לפניו, שלא נמצא לפנינו, ויותר הוא הולך אחר כך בשיטת הרמב"ם, ודעת הרמב"ם תמיד בכל דבר ודבר הוא מביא לנו גם את דעת הרמב"ם, ופוסק כפי הרמב"ם. אז עכשיו שאם אני מסתכל על איך שהוא מפרש את ידיים של המחיקות, אז קודם כל נתחיל לפרש מה זה ידות. כלומר, מי זה אמר שמואל בודרני עמך לכודי, אבל מישהו יד ופתיחה לנדר לא אהבה כלום. כסבר, ידיים שאין נוכחות, כלומר, אחיזת הדבר שאינה ניכרת אינה אחיזה. עוד פעם, אחיזת הדבר שאינה ניכרת אינה אחיזה. והני לי שני, הואיל ואין להם הוכחה שיאסור על עצמו איסור אכילה או איסור הנאה, לא חשוב לי, ואני מכניס כאן, לא חשוב לי מה יאמר לי הרוב, או מה יאמר לי מה יותר משמעות דבריו, לא אמרינן דבי ידיים לנדר, ואיסור אכילה או הנאה כאמר, אלא אמרינן דלא רצה לאסור עצמו לא אכילה ולא הנאה. ותרינן ואמרינן דהני בישתיהם משתמי הנמי לדכאמרינן. אומר לנו רבינו אברהם מנהר, אני, וכמו שדיברנו קודם, אני בן הדורים, אני צריך שהלשון שלו תהיה מובנת ב100%. כיוון שא' אני צריך שזה יהיה דיבור. אז אין ידות לגמרי? לא, תכף אנחנו נדבר. אני צריך שזה יהיה אחיזת הדבר שהיא ניכרת, כלומר שהיא תהיה 100%. למרות שהוא לא אמר את המילה אסור, למרות שהוא לא אמר את המילה קונם, או אפילו לא את הכינוי של קורבן, קונם, הוא לא אמר, אבל משמע מתוך דבריו ב100% שזה איסור אכילה או איסור הנאה. למה הוא התכוון? אם יש לי איזשהו ספק, ואפילו שהספק הוא ספק של מיעוט, 60-40, אפילו 80-20, שזה ספק, יש בעיה בדיבור שלו. אז נכון, התורה חידשה לי שידות נדרים כנדרים, אבל כאשר הידות הן לא ברורות, ידיים שאינן מוכיחות, כלומר הן לא 100%, אז אני אומר ועכשיו זה שחולק עליו, וזה שסובר, אנחנו נראה רבא שסובר שידות שאינן מוכיחות הבין ידיים, אומר אני צריך כמו בכל התורה כולה, אני צריך שיאמר לי הרוב מה, או רוב האנשים, או המשמעות של דבריו, ואני מבין את המשמעות של דבריו. התורה חידשה לי את כל דין ידו, זה אומר אני לא צריך להגיד במילים לא ברורות, ברורות אני צריך, אבל ברורות במידה כזאת שיש לי רוב לדבר עצמו, אבל לא צריך שזה יהיה 100%. אז עוד פעם, ידיים שהן מוכיחות לא אהבי ידיים, כאן ישמע אותך משה, ידיים שהן מוכיחות אינם לא אהבי ידיים, כלומר, אז זה לא מוכיח ב100%, אם זה לא מוכיח ב100%, יש גם בדיבור שלו, זה לא נקרא לבטא בשפתיים. ואם אנחנו נסתכל, אתם יודעים מה, אני מסתכל... מה ההבדל בין ידיים שהן לא מוכיחות לבין, או ידיים, בין ידיים לבין נדר, אם זה צריך להיות 100%, וזה ברור, זה כמו לשון של הנדר. אני אשמע אותך ותכף, אני רוצה, אם אנחנו נלך, הריטב"א היה ממש בן דורו, אם רבינו אברהם מנהר היה, כמו שאמרנו בפרובנס, בצרפת, הריטב"א היה
ספרד, וממש הוא נולד באותה שנה ב-1250 ונפטר 5 שנים אחריו. אבל בואו נראה מה הריטב"א אומר. אז קודם כל הריטב"א מגדיר בשבילך, הוא מגדיר מהו נדר, מהו יד, סליחה. ויד הנדר הוא כל שלשונו מתוקן, אלא שלא גמר לשון ידרו. אבל יש במשמע מה שפירש, שלמד על מה שלא פירש, ונלמד ממנו. ידות הכלים, שכל הכלי נאחז מחמתו. אומר לנו קודם כל הריטב"א, אומר הריטב"א, הידות זה כמו יד, כמו אמרנו, הידית של הספל. כשאני מרים אותו, לא הרמתי את הידית, הרמתי גם את כל הספל. אבל ברור שהרמתי את כל הספל. עכשיו, וזה אומר הריטב"א על 3 דרכים. יש בהן ידיים נוכחות, והוא כשיש במשמע לשונו או הוכח בעניינו ועסקיו שנתקיים לאיסור אכילה או הנאה, כמו שאמר כיכר זה עליי קורבן או אסור, וכאומר מודרני ממך שאני אוכל לך, למרות שהוא לא אמר אסור, הוא לא אמר כקורבן, וכן מנזיר שאמר והיה נזיר עובר לפניו, מהקונטקסט, אבי ידיים נוכחות, והן נזיר כאמר, וכן כל כיוצא בזה. זה נחשב כידיים נוכחות. והשני הוא ידיים שאין נוכחות. מה זה ידיים שאין נוכחות? שאין הוכח גמור בעניינו, ולא בלשונו שנתכוון לאיסור. כגון האומר כיכר זה עליי שהוא יד לקורבן ולא לדברי איסור. וכן האומר מודרני ממך מוחקני ממך כדאית לקמן. כלומר, כיוון שזה יכול להיות גם אחרת, למרות ש80% או אפילו 90% שלזה הוא התכוון, ולכן אומר הראש שיותר סיכוי שהוא התכוון לזה, אבל בשביל להיות נדר ממש לפי המאן דאמר שידיים שאין נוכחות לא אבי ידיים, אני צריך 100% ולא רק 50%. והגימל שאפילו יד בכלל לא חשי ולא הווה כלום, לכולי עלמא גם לפי מאן דאמר שידיים שאין נוכחות הווה ידיים, אבל אם הוא אומר כיכר זה, או שאומר לחברו קונן כיכר זה עליי, ואמר הוא אחר זמן ועליי, אז זה עדיין לא אומר כלום. ולכן גם לפי מאן דאמר שידיים שאין נוכחות הווה ידיים, זה גם כן לא יהיה נדר. אז בואו, אם אנחנו נסכם את השיטות של הראשונים, ובעצם מה שהסברנו עד עכשיו זה את שיטת הראש, ולא את שיטת הרמב"ם, ולא את שיטת, ודאי שנשארנו בקושייה על שיטת הר"ן, בזה שהוא אמר, אבל אנחנו מבינים במהות של הדברים, מתוך דברי הראשונים, וכך אנחנו מבינים גם את הראש, וכך אנחנו מבינים גם את הטור שהביא בשם אביו, שכיוון שאנחנו אומרים שידיים שהן מוכיחות לא הווה ידיים, וכך נפסק לו להלכה, ולכן כיוון שיש לי אפילו ספק זהיר למה היו כוונותיו, אז זה לא נחשב כלבטא בשפתיים. בעצם אם אנחנו נסתכל, נפתח עכשיו את הגמרא שלנו, נחזור בחזרה לגמרא, ודף עמוד... הדוגמה של הספל, ספל זה מוצר אחד אבל אני לא אומר ידית, זה הספל, הספל הוא ידית והתוך שלו, אז איזה יד יש פה בידית? זה לא ידית. אבל בוא נגיד שהידית היא לא ידית שהיא מחוברת לכלי, אלא ידית שהיא זה, אבל כשאני מרים את המחבת, אני מרים ביחד עם זה את המשהו אחר. עכשיו, שנבין, כשאני לא ישנתי בלילה, ואני חושב על הדברים האלה, אז יכול להיות, אולי המחלוקת שלהם היא, בואו נזכר, כל הדין של ידות, הקדמנו היום ואמרנו שהדין של ידות, אנחנו לומדים מפסוקים, נכון? למדנו את זה שידות נזירות כנזירות, למדנו את זה נזיר להזיר, בכפל הדברים נזיר להזיר, ואחר כך מנזירות למדנו לנדרים בגלל ההיקש, הוא גם כן מין גזירת הכתוב, אבל הוא לא עניין סברתי בכלל, הוא רק עניין של פסוקי, נכון? עניין של לימוד.
אז איך אנחנו לומדים, האם אנחנו, אז אולי המחלוקת היא במשמעות של הדברים, ולא המחלוקת בידות, ידות שאינן מוכיחות אב וידיים או לא. אבל בואו נמשיך, נחזור בחזרה לגמרא שלנו ונלמד. אז ממשיכה הגמרא ונתחיל את דף ה' עמוד ב', שם הבטחנו שאנחנו נתחיל את השיעור של היום. לימה כסבר שמואל, ידיים שהן מוכיחות לאב וידיים. ואנחנו נראה יותר מאוחר שיש בזה מחלוקת תנאים של רבי יהודה ורבנן, ולכן איך יכול להיות, שואלת הגמרא, שיכול להיות ששמואל סובר כרבי יהודה, שלמרות שיש לנו את הכלל שיחיד ורבים הלכה כרבים. אז אומרת הגמרא, אם שמואל סובר ידיים שאינו, אם שמואל מוקינה למתינים כרבי יהודה, ידע ואמר ידיים שהן מוכיחות לאב ידיים. מאיפה אנחנו יודעים את המקור שיש לנו מחלוקת האם ידיים שהן מוכיחות אב ידיים או לא, מחלוקת של רבי יהודה ורבנן? בואו נראה, אנחנו יודעים את זה מגיטין. דתן, גופו של גט, הרי את מותרת לכל אדם, זו דעת תנא קמא שהיא דעת חכמים. כלומר, למרות שאני צריך, בגט יש בו שני אלמנטים הכרחיים, שבו אני אומר דין, בדין, כלומר בשטר הזה אני רוצה שתתגרשי, אני גם רוצה שזאת תהיה את ותתגרשי ממני. עכשיו אם הוא לא אמר לא זה, הוא לא אמר שאת מתגרשת מזה בשטר הזה, ואם הוא לא אמר שאת מתגרשת ממני, אלא נתן לה רק את הגט ואומר הרי את מותרת לכל אדם, חסר לי שני האלמנטים ההכרחיים. אומרים רבנן, אין לו, לא, העיקר שאני מבין, ברור שהוא נותן לה את הזה והוא אומר לה הרי את מותרת לכל אדם, ברור שהיא בגט הזה, וברור שהוא לא התכוון שבגלל זה אברהם יתגרש משרה, אלא ברור לנו. עכשיו ברור לנו, אומרים לנו חכמים שברור לנו זה מספיק. ורבי יהודה חולק, רבי יהודה אומר ודין דהבי לכי מיני סבת ירוחים ויגרש חוקים, אתה צריך א' בדין בזה, בזאת, בזה השטר, ואני צריך דהבי לכי מיני, כלומר את ממני, ובלי שהיא אומר את זה, אז ידיים שאינן מוכיחות. אז זה המקור. עכשיו ברור, כלומר אם דיברתי קודם שידיים שהן מוכיחות לגבי נדרים, אז אני מבין ששם יש לי פסוק מפורש, אבל איך אני לומד מזה ידיים שהן מוכיחות לכל התורה כולה, או ודאי שלגיטין? בגיטין אין לי את הפסוק שצריך ידיים מוכיחות, ובגיטין לא הייתי צריך בכלל את הלימוד של ידיים. אולי, זאת אומרת, אולי המחלוקת של רבי יהודה ורבנן היא בכלל ידיים מועילות או ידיים אינן מועילות בגיטין. והשאלה הזאת בעצם שואל הקרן אורה. כמה טוב שלמדתי בכיתה ב' נדרים, אבא שלי קנה לי ספרים, ושיש לי זמן אני יכול לעבור על כל הספרים מהשלמי נדרים שראינו בשבוע שעבר, קרן אורה. לא קנו לך קופיקו. מה? לא קנו לך קופיקו. או את הקופיקו מסרתי בחזרה, ואפילו לא חיכיתי לילדים, ודאי שלא לנכדים. אז שואל הקרן אורה, אתם לא רואים אותו בינתיים? יופי. למה בפלוגתא יש? למה בפלוגתא דרבי יהודה ורבנן כמפלגת? זה הגברה שלנו. יש לדקדק, שואל הקרן אורה. הרבה מקרא יאלי. את כל הדין של ידות בגבי נדרים הוא לומד מהפסוק, ומהקשר לידות לנזירות. זה נדרים, לידות נדרים לידות נזירות. אם כן, אפילו רבנן הסבירה לבעלמא דהבי ידיים, אך אולי לא הבי ידיים מגזירת הכתוב. ואם רבא סבר כרבנן ובעלמא נמי ידיים שהן מוכיחות להבי ידיים, אם כן קרא, אם אתה אומר שזה עניין
שידיים שלא מוכיחות לא אבי ידיים, אז אם כן, זה הכל הולך בסברה, הולך לכל התורה כולה, אם כן קרא לגבי נזירות, למה לי? בשביל הייתי צריך את הפסוקים, גם את הנזיר להזיר וגם את ההיקש מנזירות לנזרים, ועוד עיקר דינא דידות בגט מנהלה. הבנדרים לנזירות מריבוי דקראו דיאלפינא, אבל בעלמא מנהלה. שאלתית, נכון? כשאתה לומד את הגמרא, מהו דין ידות? ונראה לשם יד הוא שם הכולל דברים הסמוכים לעיקר הדיבור, כל אחד לפי עניינו. בנדרים עיקר הדיבור הוא הרי זה קורבן, ויד הוא כמו מודרני ממך שלא אוכל לך, ואיסריק לריבוי יד, וגם הלשון הזה לחוד נדר הוא. אבל יד מוכיח הוא, שהרי פירש דבריו מה שבליבו, ויד שאינו מוכיח הוא, אומר הקרן אורה, הוא שקיצר בדיברו כמו מודרני ממך לחוד, ולא פירש אכילה. לגבי גט, מקרה ידות גם כדברים שסמוכים לעיקר הדיבור. אבל בגיטין, כי עיקר הדיבור הוא הרי עד מותרת לכל אדם, ודין יד, גאה ולכי מיני, הוא יד עיקר הדיבור, וסמוך לו. ובזה פליגי רבי יהודה ורבנן. רבנן סביר אלי דלא בעינן יד מוכיח ולא בא עם מיני. רבי יהודה סביר אלי בעינן יד מוכיח, הוא בא עם מיני גם כן. אבל אין יד, שלא תבין אותי לא נכון, אין יד לגיטין דומה ליד נדרים. לנדרים יד לחוד נמי מהני. למה? כיוון שכתוב את זה מפורש לדעתי למקרא, כיוון שיש את הפסוק מפורש. ולגבי גיטין תרוויו בעינן. אלא דאשס מדע וללהו לעניין זה. כי אחד רבנן סביר אלי דלא בעינן יד מוכיח מפורש גבי גט, אלא הזין על אחרי משמעות דבריו, אף על פי שהוא לא פירש, אך הנה עניין נדר, שאז אנחנו צריכים, למדנו בפסוק, להתרבו ידות לחודאי וסגי, אפילו אם אינו מוכיח מפורש. ורבי יהודה סביר אלי גבי גט בעינן יד מוכיח, אך הנה מגבי דין, בעינן דווקא יד למוכיח. ברגע שאומר בגיטין, הרי את מותרת לכל אדם, איזה יד יש פה? מה הכוונה מותרת לכל אדם? הוא לא יכול להיות נשואה לו וגם למישהו אחר. אז אנחנו אמרנו, כמו לגבי נזיר, יד של נזיר שאנחנו נראה, שנגיע למסכת נזיר, אבל אנחנו ראינו את זה כאן, ברגע שעובר נזיר ואומר, אהה כמוהו, נכון? מה אהיה כמוהו? אני אהיה בלונדיני? מה? אני אעשה תסרוקת כמו שלו? אני אלבש כמו שהוא? אני רוצה שאני אהיה נזיר. למה? כיוון שאני הולך לא רק לפי דבריו, אלא אני הולך לפי הנסיבות. אז אם אני אומר בנסיבות, ברור לי שלפי הנסיבות שנתתי לאישה גט, ובגט כתוב, ואני אומר לה אפילו בעל פה, הרי את מותרת לכל אדם, ברור לי וכיוון שזה היה עם מסירת הגט, ברור לי שזה בגט הזה, וברור לי שכשהוא נותן לה את הגט, הוא לא מגרש את אברהם משרה, או את שרה מאברהם. לכן הבירור, אבל למעשה כשאני מגיע לזה, אז בעצם הגמרא תבין את זה אחר כך, ובואו נראה את זה בגמרא הלאה. ואז הדברים אולי יותר מדי ברורים, עד כדי כך שאני לא מבין למה הייתי צריך את כל השיעור הזה. אז בואו נראה הלאה. אז בואו נחזור לגמרא. אמרה, שואלת הגמרא, אם אתה אומר שדעת שמואל, שידיים שהן מוכיחות לא הביא ידיים, והוא סובר כרבי יהודה במחלוקת של רבי יהודה ורבנן, אז למה, מאי דחיק שמואל לוקמן מתידין כרבי יהודה לוקמן כרבנן, שהרי יחיד ורבים הלכה כרבים, אף אגב אין ידיים מוכיחות, והרי חכמים סוברים שידיים שהן מוכיחות הווה ידיים, אז למה אתה נדחק לפרש את המשנה אמר רבא מתידין קשיטי, אם לא נאמר שמאזיים שהן מוכיחות לא הווה ידיים, אני לא מבין את המשנה. אמי ותני, למה כתוב שאני אוכל לך, שאני תואם לך, לפני שאני אוכל, שאני תואם? למה כתוב לך? אני אומר, התרגזתי עליך, והתוספות שואל המקום, אם אני אגיד לך, אולי אני מספר לך שאני ברוגז עם ינקלה, ואני לא אוכל אצלו, ואני לא... אבל מדובר שהם רבו, ולכן אומר התוספות, מדובר שהם התווכחו ביניהם, וצעקו אחד על השני, ורבו אחד עם השני, ואולי אפילו נתנו שם כמה מכות אחד לשני, ועכשיו הוא אומר שאני טועם. אפשר אולי... אז רגע, אז המילה לך היא
היא נשמעת מתוך הנסיבות. אבל כיוון שהוא לא אמר לך, אז זה נקרא אולי ידיים שאינן מוכיחות. ולכן אומר לנו רבא, שבמשנה שלנו שכתוב לך, משמע שאם הוא לא אמר לך, זה לא היה נדר מספיק, למרות שידיים שאינן מוכיחות. כן, משה. אולי, אם לא אומר לך, אולי אפשר להפרש את זה, הוא רוצה לצום. לא לך, אני היום צם, אני לא אוכל אותו, החלטתי על יום צום. למה צום ולא נזיר ולא שום דבר, שאני טוען, אז למה, שאני אוכל, אז מה הוא אומר, יותר אני לא אוכל בחיים. לא, לא בחיים, אלא רוצה לצום, וכמה זמן, אני לא יודע כמה. אז להזכיר לך, לפני שבועיים, לא, לפני 3 שבועות שאלנו, כיוון שיש לנו את ההיקש בין נזיר לנזירות, נכון? אבל ההיקש הולך קדימה ואחורה, נכון? אז כמו שנזירות, סתם נזירות 30 יום, נאמר אולי שסתם, נכון? זה שאלה של הר"ן. אולי נאמר שסתם נדרים 30 יום, אז שבן אדם אומר שאני אוכל, אולי הוא מתכוון ש30 יום הוא לא יאכל. אולי? והתשובה שאמר לנו הר"ן? זה לא הגיוני, נו. מה לא הגיוני? שאדם לא יאכל 30 יום. יש רמדאן. אז בוא נאמר שאני לא אוכל שום דבר, לא אוכל פחמימות 30 יום. בסדר? יכול לחיות, ואפילו הוא ירזה, וה30 יום האלה ירזה מאוד. אז זה יכול להיות, נכון? יכול להיות. זה כן יכול להיות. השאלה, כשאני אומר, אני יותר לא אוכל פחמימות, זאת השאלה של הר"ן. האם אני אומר שאני לא אוכל פחמימות, ואני לא אוכל אותם 30 יום, למה? כיוון שיש לי הקש. אז אומר, התירוץ של הר"ן היה לנו מוזר מאוד. הר"ן אומר, כיוון שיש לנו 2 סוגי נדרים, נזכר בר"ן הראשון של המסכת, יש לנו נדרי איסור ויש לנו נדרי קורבן, וקורבן או נדרי הקדש, כיוון שבנדרי הקדש לא שייך לדור ל30 יום, כיוון שהקדושה לא פוקעת מאליה אחרי 30 יום, אז גם בנדרי איסור גם כן זה לא יהיה 30 יום. אבל השאלה הזאת, שאתה שואל, מוישה, האם אולי הוא התכוון שהוא לא יאכל, לא, אז אומר לך אנחנו ודאי לא, הוא לא התכוון שהוא לא יאכל, אפילו לא אוכל פחמימות, גם כן, היה בעיה. גם שלא יאכל 30 יום, גם זה לא מסתבר. לכן, שאני לא אוכל, ואני אומר אחרי ריב, כמו שאמר לנו התוספות, אחרי שאנחנו התווכחנו וצעקנו אחד על השני, ונתנו עוד מכות אחד על השני, ועכשיו הוא אומר, עכשיו הפרידו בינינו, ואני אומר, אני איתך, הוא לא אמר איתך, אני לא אוכל, והוא לא אמר לך, אז זה ידיים שאינן מוכיחות, או ידיים כן מוכיחות. או שאני אומר, כן בלשונו, או לא היה בלשונו. אז בואו נמשיך רגע. ורב אמר לו, אמר רבא, רבי איש בר אלוהי, אמר קרא, נזיר להזיר להשם, הקיש ידות נדרים לנזירות, מה נזירות בהפלאה? אף ידות נזירות בהפלאה. ואז, מה זה נקרא בהפלאה? צריך לפרש. יופי, אז את כל מה שרצינו להכניס בדברי הריטב"א, וכל מה שרצינו להכניס בדברי רבנו אברהם מן ההר, בעצם הגמרא אומרת את זה. ואם נסתכל בר"ן, ואנחנו כאן נסתכל על זה בשבוע הבא, נסתכל בר"ן מה זה נקרא בהפלאה, או בהמשך של הגמרא, אנחנו נראה שלא בדיוק לזה מתכוון רבא. אבל בואו נסכם. אחרת מהר"ן וכל אלה כתבו. בואו נסכם מה שלמדנו היום. סליחה משה, ואנחנו נוכל לדבר אחר כך, גם כן צלצל אליי. אומר, למדנו קודם כל שדברים צריך, ואנחנו מתחילים מזה, שאומר לנו רבא שזה צריך להיות באפלואה. צריך שיהיה מוצא שפתך, לשבור ופסיק. צריך שיהיה ביטוי שפתיים, לבטא בשפתיים. והביטוי שפתיים למדה אותנו המשנה, שגם בכינוי, כלומר בשפה אחרת, או שפה שתקטו חכמים, או שפה שהיא בלעז, היינו שני הפירושים שאנחנו נראה אותם בדף י"ד,
האם כאילו המחלוקת של ריש לקיש של רבי יוחנן, האם זה לשון שתיקנו חכמים, או שזה לשון לעז. עכשיו, כלומר, הביטוי שפתיים יכול להיות בכל לשון, אבל זה צריך להיות בדיבור, זה לא יכול להיות במחשבה. ואז באה התורה ואומרת עוד חידוש שלומדים אותה בנזיר ולומדים אותה בהיקש בנזיר, שגם ידות, כלומר שהוא לא גמר את כל דבריו, אבל דבריו מובנים, שלזה הוא התכוון, שזה לא רק בראש שלו, אלא גם הוא ביטא את זה בשפתיים, אבל הוא ביטא בלשון ברורה, זה ידות. חידשה לנו התורה, עכשיו התחדש לנו היום בעצם, שהמחלוקת, לפי הראש לפחות, המחלוקת של שמואל ורבא, האם ידיים שהן מוכיחות הווה ידיים או לא הווה ידיים, או מחלוקת של רבי יהודה ורבנן, האם ידיים שהן מוכיחות ידיים הווה ידיים או לא הווה ידיים, היא כאשר הלשון כמעט ברור, 80%, 60% או 90% שלזה הוא התכוון. אומרת, אז לפי המנדה אמר שידיים שהן מוכיחות לא הווה ידיים, שזה דינו של רבי יהודה, וזה מה שאומר לנו שמואל, וזה מה שהוא אומר לנו במשנה, שידיים שהן מוכיחות לא הווה ידיים, אם זה לא 100%, זה לא נחשב כביטוי שפתיים, ולכן זה לא מועיל כנדר. עד כאן, תודה רבה לכולם. שבת שלום, יישר כוח. שבת שלום. שבת שלום.